ואקשן. אני באתי לרצוח אותך, כי אני הרוצח. קאט! מה זה? אתה אמור להיות שחקן. אתה רוצח, אתה כועס עליו. נו, אמרתי שאני רוצח. אתה צריך להשתפר, תום. אחרת אתה לא יכול להיות על הסט שלי. תעשה את זה עוד פעם. תום, בוא קח את העגבניה. קדימה, מוכנים? זהבי? 3, 2, 1, אקשן! אני באתי לרצוח אותך, אתה תתרסק לכאלה חתיכות קטנות. קאט! תום, מה אתה עושה? מה זה? מה יש לך? אמרנו קאט! מה יש לך? חבר'ה, עכשיו חזרתי בצילומים. וואי, מה תום עשה? איזה תום? תום פלג. זה בעיות הקשב וריכוז. יואו, איך הוא החטיף לביתר. תראו. אני יודע מה קרה, אבל אני ממש מתנצל. באמת. אנחנו נותנים לך הזדמנות אחרונה. אל תהרוס אותה. זה עכשיו או לעולם לא. אני מבטיח לנסות, נשתדל. אז יש לו בעיות קשב וריכוז. זה מסביר איך הוא יתנהג. איך אני יכול להשתמש בזה? וואו. זה הולך להיות הסרט הכי מדהים שלי. תום, אני לא יודע מה קרה לך היום על הסט, אבל זה באמת לא מתאים. אני בסדר. תקשיב, אני רוצה לרשום לך תפקיד של בריון. אני רוצה לראות איך אתה משחק את זה. אני רוצה שתיכנס לדמות של בריון. הבן אדם הבא שמגיע משם, מהמגרש, אני רוצה שתיכנס ותראה לי מה זה בריון. תיכנס לדמות. קדימה. להיכנס לדמות. תום, מה אתה עושה פה? מה אתה משוגע? יואו, מה קרה לך? זה טוב. הוא עשה הכל. בוא ניקח אותך הביתה. קדימה. בוא לא נשכח את המצלמה.
וואו, היית מדהים אתמול, כאילו, אין דברים כאלה. תקשיב, עכשיו אני רוצה שתשחק לי בן אדם מאוהב. היא מוצאת חן בעיניך? כן. אני רוצה שתלך לשם, ואני רוצה לראות את האהבה בעיניים שלך. אתה רוצה לבוא לסרט? באנו ב7:30, כן? מצוין. ביי ביי. טוב, ממש נהניתי עליי, אני באמת חייב ללכת. וקאט. טוב, מה הלאה? הסצנה הבאה שלך, אתה הולך מאחוריה, אתה לוקח סכין, ואתה רוצח אותה. בלי אבל. אתה פשוט רוצח אותה. טוב, נו. תיכנס לדמות. Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. And then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know